פשוט מוריי ורבותיי, קהל קדוש, השם עליכם תחיו, לבריאות, לשמחה, לחיים ולשלום מעתה ועד עולם. אנחנו מוצאי ט"ו בשבט, יום שבו אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא ראש השנה לילנות, וגם בשבת הקרובה, בעזרת השם, ותתרו. נדבר על שני הדברים האלה, אבל לא לפני כן, לפני שנזכיר שהשיעור הוא לעילוי נשמת אשתו של חכם מנחם מנשה, נכדו של הפחח, הצדיק המפורסם, למדבר צדיקים. אז נשמתה צורה בצרור החיים, רוח השם תנחמה בגן עדן. יש גמרא בשני מקומות שמזכירה חידוש מעניין לגבי יתרו. כתוב על יתרו, ויאמר יתרו, ברוך השם, הראשון שאמר ברוך השם, ברוך השם אשר הציל אתכם מיד מצרים ומיד פרעה, אשר הציל את העם מתחת יד מצרים. הגמרא במסכת ברכות, פרק הרואה, שם יש רשימה שלמה של ברכות. אתה רואה את הגשם, אתה אומר ברוך הטוב האמיתי, ואתה רואה בשורות טובות, אתה אומר הטוב האמיתי, אתה רואה ברקים, רעמים, מה אתה מברך? אתה רואה את הים הגדול, מה אתה מברך? אתה רואה בעלי חיים מיוחדים, מה אתה מברך? יש רשימה, האדמה רועדת, לא עלינו, מה אתה מברך? כל מיני דברים מאוד, כאילו אתה קורא, מי שלומד את הפרק הזה רואה שכל היום צריך לברך. לובש נעליים, מברך, לובש חולצה, מברך. פותח את העיניים, מברך, עומד, מברך, תל ידיים, מברך. כל דבר, כל רגע אתה מברך. מי לימד אותנו את הסוד הזה של ברכות? אומרת הגמרא, מנהלן, מאיפה לומדים את החובת ברכות? אומרת הגמרא, לומדים את זה מיתרו, שהוא ברך ואמר ברוך השם אשר הציל אתכם. וזה דבר מעניין, דווקא מיתרו לומדים דבר כזה, גוי. אז יש לפעמים אומרים, כן, אז יאמרו בגויים, הגדיל השם לעשות עם אלה, אז אנחנו, צודק, הגדיל השם לעשות עמנו. אבל גם כתוב בגמרא בסנהדרין, תניא משומרא בפפיאס, גנאיו למשה, ושישים ריבו שלא אמרו ברוך, עד שבא יתרו ואמר ברוך השם. שואל רבי יוסף חיים, טוב, לא אמרו ברוך, אבל אמרו שירת הים, מה לא טוב? למה אתה אומר גנאי? גנאי זה מילה חריפה קצת, נכון? אז הוא אומר, אבל הרי אמרו שירה גדולה ויקרה, אמרו את שירת הים, קראנו שובר שעבר, משובחת, רק ברוך לא אמרו. ולמה כל החרדה לחשוב דבר זה לגנאי על אשר לא אמרו ברוך? כיוון דאמרו שירה, למה זה לא יותר טוב מברוך? ויתרו אמר ברוך ולא אמר שירה. אז למה אתה אומר גנאי? מה רע בזה כל כך? אומר על זה רבי יוסף חיים בעל הבן איש חי, בספרו בנויה בן יהודה, אומר, כי השירה נאמרת על נס תחתון, שניצלו ישראל ואויביהם טבעו בים סוף. אבל באמת, לפני שמתרחש הנס כאן בארץ, ברוך השם, יש ברכה משמיים ממקומות עליונים, ברכה היא תמיד ממקום מאוד עליון. זובח לאלוקים יוחרם בלתי להשם לבדו. וכל פעם בברכה כתוב בספרים אדם מכוון, מעלה מעלה, לאין סוף ברוך הוא, לא לשום ספירה ולא לשום מלאך ולא לשום עניין, ישר אליו, בלתי להשם לבדו. וזו ברכה שהיא נאמרת על נס העליון שעשה הקדוש ברוך הוא למעשה בעולמות העליונים. זה כתוב בגמרא שהשם מכה את צבא מרום במרום ואת מלכי האדמה באדמה. אם ראיתם למשל שהצהל היום תקף בסוריה ונתן להם מכה רצינית, ברוך השם, צריך לומר ברוך השם, לא? אז צריך לדעת למה אתה אומר ברוך השם ולא רק אומר שירה, מכיוון שלפני שהם חטפו פה מכה
חטפו למעלה מכה, השר שלהם קיבל מכה למעלה. השר שלהם קיבל מכה למעלה, אז צהל נותן להם מכה למטה, והם חוטפים, אומרים לא פגעו. בסדר. אשר פיהם, אנחנו מכירים את הנועל. אשר פיהם דיבר שם, וימינה, בסדר גמור. שמעתי פעם עוד פירוש, למה לומדים את זה דווקא מיתרו, מה מיוחד ביתרו. פירוש מעניין, אומר יתרו, הרי הוא בעל העצה שאומר למשה רבנו, שאם אתה רוצה להטמיע את התורה בעם ישראל, תכין לך אנשי חיל, יראי אלוקים, אנשי אמת, צונא בצע, ושמת עליהם שרי אלפים, שרי מאות, תכין לך מערכת, משרדים, מנכלים, פקידים, סמנכלים. תכין מה? אתה רוצה לנהל עם? אתה רוצה להוביל אותם ממצרים לארץ ישראל? אתה חייב מערכת מתקתקת שתלווה אותם, אחרת זה לא ילך. זה שאתה תעמוד והעם יעמדו עליך מן הבוקר עד הערב, נבול תיבול. הוא מלמד את משה דרכים מעשיות איך לנהל מדינה. והוא צודק. איך כתוב, אמר לו למשה, תיוועץ בקדוש ברוך הוא, תיוועץ בשכינה, לך ייוועץ בשכינה. כן? זאת אומרת, יתרו הוא האיש המעשי שיודע איך להוריד למעשה את הדברים הגדולים. גם פה זה כך. מה המיוחד בברכה של יתרו? יתרו לא היה ביציאת מצרים, הוא לא ראה את קירת ים סוף, הוא לא ראה את עשר המכות, הוא רק שמע, נכון? ועל השמיעה הזאת יתרו אומר ברוך השם. זה שונה משירת הים. שירת הים, עמדו ישראל על הים ואמרו שירה. הם עמדו, אמרו שירה, ומה יעשו? יבכו, בדרך שיגידו שירה. אבל זה לרגע, זה לשעתו. אומר לנו יתרו, לא רק לשעתו, כל יום תגיד תודה על מה שהיה. גם אם רק שמעת, גם אם רק נזכרת, עברת במקום שנעשה לך נס לפני 5 שנים, תגיד תודה. עברת במקום שצהל ניצח, תגיד תודה. עברת במקום שבו ישראל עברו את הירדן לפני 3,000 שנה, גם תגיד תודה. עברת במקום שבו נמצאים האבנים של עוג מלך הבשן, תגיד תודה. תתרגל, אומר תודה גם על זיכרון, לא רק על מה שאתה רואה. זה החידוש של יתרו. שגם על דבר שהוא שמע ולא ראה, הוא אומר תודה. למה אני אומר לכם את זה? כי בימים האחרונים שלחו בהודעות תמונות של נחלים שזורמים בגולן, בגליל, השתבח שמו. או אתה רואה לפעמים בנגב, ככה, כאפיקים בנגב. אתה צריך לברך על זה? האם אדם מברך שהוא רק רואה תמונה כזאת? שאלה הלכתית. נראה לכם, כבוד הרב, חייך, שאלה שאלות רציניות. אז זו שאלה רצינית. אנחנו תכף נדבר ונראה. זאת שאלה מאוד רצינית. האם כשאדם רק מספרים לו, רק שומע, תקנו לו הכנרת, הוא שמע בחדשות, הכנרת תלתה מטר. מברך או לא מברך? או לא, אנחנו לא... למה לא? אתה שמח, לא? תגיד תודה. עוד כמה חודשים יספרו לכם שפתחו את השכר של הכנרת. אני מקווה. מה תגידו אז? ברוך השם. או ברוך השם. איך תגידו? אז זה... זה למדנו מיתרו, שגם משמיעה בלבד, גם מזיכרון בלבד, גם אם אתה לא היית נוכח, אך שמעת, אתה כבר אומר ברוך השם. וזה דבר שהוא חידוש עצום. למה? כי באמצעות הברוך השם הזה, אתה מטמיע בתוכך את הנוכחות של הקדוש ברוך הוא כל הזמן. הוא, יתרו, הוא המומחה ליישם דברים.
יש ידעת היום ויש השבות האלה לבבך. באמצעים האלה אתה לומד להשיב אל לבבך כל הזמן את נוכחות השם. וזה החידוש של יתרו. ואם כן, אנחנו כבר יכולים להתחיל לדבר על העניין הזה של ההודעה על הגשמים. אז אני הגעתי לפה אחרי הצהריים, הייתי בכותל, יחד עם השר אורי אריאל, שהקדוש ברוך הוא שלח לו ברכה והצלחה. הוא ארגן שם הודעה על הגשמים, בתור שר החקלאות, אין לו מה לעשות, זה תפקידו. הודעה על הגשמים. זאת אומרת, ידענו לבקש, להתפלל, צריך לדעת, לומר תודה. איזה מין פנים זה לא להגיד תודה? מה היה עם חזקיהו שלא אמר תודה? ההלכה אומרת, אדם צריך לומר מזמור לתודה, כתוב בשולחן ערוך, צריך לומר אותו בשמחה, לרקוד מזמור לתודה. אז ראיתי פעם עניין אחד שבאמת מזמור לתודה שרו אותו. אבל בדרך כלל מזמור לתודה מריצים אותו, כי זה צריך להגיע לזמן וזה. לא ככה ההלכה, ההלכה כן צריך... צריך לשיר תודה להשם יתברך. אז באמת היינו שם בכותל, ציבור גדול, שרנו, רקדנו להשם יתברך, זכינו לומר תודה. וזה מאוד משמעותי. למה? כבר דיברנו על זה בפרשת נוח, אני רק רוצה להזכיר, שהתודה היא מאוד חשובה. כשהגמרא מדברת על תודה של גשמים, יש לה ביטוי מעניין. ממתי מברכים על הגשמים? אומרת הגמרא, מי שיצא חתן לקראת קלה. מה הם מברכים? מודים אנחנו לך על כל טיפה וטיפה שהורדת לנו וכו'. והגמרא שואלת, חכמים שאלו, מה פירוש מי שיצא חתן לקראת קלה? אז אתם ודאי מכירים, אני רק אזכיר מה שרשי אומר, שיש כל כך הרבה גשם, כשהטיפות יורדות, אז טיפות אחרות יוצאות כנגדם. זאת אומרת, אתה מסתכל על הגשם, המים ככה מוצפים, הרצפה מוצפת, הגשם יורד, טיק, כפה, טיפה קופצת, זה מה שקוראים חוק הנמיות. פירוש שני, אומר רש"י שהשווקים מקלחים מים, שוק מקלח וזה מקלח כנגדו, בטח ראיתם הרבה תמונות כאלה גם בנחלים, שני נחלים, באים משני מקומות שנים נפגשים, שצף קצף, כן? תאום אל תאום קורא לכל צינוריך, כל משבריך וגליך. ככה. ויש פירוש שלישי, משירדו כל כך שרבו על הארץ שיעלו עליהם הבעבועות מן המטר וילכו זה לקראת זה. יש הבעבועות על המים. כך כותב השולחן ערוך בשם הרמב״ם. שלושה פירושים, כל אחד מהם באופן אחר מתאר, זה לא כל כך משנה. כולם מתארים ריבוי מים. רק למה אומרים לי שיצא חתן לקראת קלה? תגיד, תגיד את הפירוש שאתה רוצה. כל אחד שומע במילים, יצא חתן לקראת קלה, באתי עכשיו גם מחתונה, חתן יוצא לקראת קלה, נכון? זה ביטוי של אהבת עולם. נכון? זה הכי אהבת עולם. חתן יוצא לקראת קלה, קלה מגיעה. גשם זה ביטוי של אהבת הקדוש ברוך הוא לעם ישראל. אבל כמו שכל אחד מבין, זה צריך להיות הדדי. הוא אוהב אותנו ומוריד לנו גשמי הברכה. נו, תארו לעצמכם, התקלה עומדת ככה כמו אבן דומם. איזה חתונה זאת? היא גם צריכה להגיד, להאיר פנים, לשמוח, לחייך, להגיד תודה רבה, לומר משהו. זה הסיבה שאנחנו מודים על הגשמים. לא ייתכן שהוא ישפיע עלינו כזאת ברכה ותודה ואנחנו נרדם על מיטתנו. זה כמו חתונה, אם זה כמו חתונה, בבקשה להגיב כמו הקלה. לכן אנחנו באים לכותל ועושים שמחה וריקודים. לא היה מספיק, אני מתאר לעצמי, אז כל אחד בביתו יעשה את ההשלמות. אבל כן, אני רק רוצה לומר, להדגיש, דעת הרמב״ם היא ש... את התודה על הגשמים לא אומרים רק כשיש עצירת גשמים. ההלכה, השולחן ערוך, רק כשיש עצירת גשמים. אבל דעת הרמב״ם היא תמיד, תמיד כשיורד גשם, אתה אומר תודה רבה לגשמים. עכשיו למעשה, אני אומר לכם, בפועל לא נהגו ככה, אבל כן אני חושב ש...
חשוב מאוד. אני משתדל לעצמי. נראה בהמשך שיש הרבה נוסחאות לתודה לקשיים. הגמרא בירושלים מביאה הרבה נוסחאות, נדבר עליהן בהמשך. גם אם אתה לא מברך ברכה, כי זה ספק ברכות להקל, פטור מלהגיד תודה אין לך. איך כותב כף החיים? אנחנו לא יודעים בדיוק איפה המקום שעברו ישראל את הירדן. אבל כשאתה נוסע בכביש 90, לא משנה מה שאתה... תגיד תודה רבה לך השם שפה עשית נס לבני ישראל. בלשון שלך תגיד. אז גם היום כשיורד גשם, תגיד כל פעם שיורד גשם, תודה רבה לך השם. תודה על ריבוי הגשמים, תודה על השפע, תודה על הכנרת, תודה על המעיינות, תודה על האוויר הצח והטוב, תודה על הרפואה שכלולה בגשמים. תודה לך השם. תגיד, כל תודה שאתה אומר היא פותחת צינורות רבים של שפע, כמו שאומר הבן איש חי. זה לא רק תודה על מה שקורה לך פה למטה, זה גם תודה שמשקפת מה שקורה בעולמות העליונים. אז זה דבר אחד. דבר שני, אני אוהב להזכיר את זה תמיד, כי זה גם דבר שאדם צריך להזכיר לעצמו, על כל טיפה וטיפה. הוא אומר, אומר האריזל, שכשיורדים גשמים, יורד מן השמיים מלמעלה כוח אור, כך לשונו, כן? ובלשון הגמרא כתוב, אין הגשמים יורדים, אלא אם כן נמחלו עוונותיהם של ישראל. אתה רואה את הגשם שוטף את הכביש, היה על זה כל מיני לכלוך, בא הגשם, צחצח לך את הכבישים. בצפת זה הרבה יותר ניכר שיש צרצוף מאבן, אחרי הגשם הכל מבריק. חביבי, לא רק הכביש מבריק, הנשמה שלך מבריקה. אין הגשמים יורדים, אלא אם כן נמחלו עוונותיהם של ישראל. הנשמה של כלל ישראל מבריקה עכשיו. הכביש מבריק. הוא מבריק כי הנשמה של עם ישראל, אלוקים צחצח אותה, כיבס אותה, ניקה אותה. אתה מבין מה זה גשם? זה לא רק עוד מים. היום כי יש כאלה אומרו לי, כבוד הרב, מה אתה עושה עניין? יש מתקני התפלה, שלום. מתקני התפלה לא מוכלים את עוונותיהם של ישראל. מתקני התפלה דואגים שיהיה מים, הלוואי שהמים האלה יהיו באיכות כמו מגשמים. לא מתקרבים. ברוך השם שיש, שכשהוא נותן חוכמה לעם חכם ונבון. ברוך השם. אבל צריך לזכור את הנקודה, הם לא מתקרבים באיכות ובבריאות שלהם למים ה... למי הגשמים, ובוודאי שהם לא מתקרבים לכך שהם מנקים את עוונותיהם של ישראל, לא יורד איתם אור מן השמיים. אז זה הדבר שכל כך משמעותי, ועוד דבר מאוד משמעותי. הגמרא אומרת שכל פעם שגשמים יורדים, אפילו פרוטה בכיס מתברכת. יש לך חשבון בנק, פתאום הבנק מחליט להעלות את הזה. מודים לך מהבנק, השתחרר לך הזה. תשתחרר לך איזה חיסכון. כך גמרא אומרת, פרוטה שבכיס מתברכת, וגם ישועה פרה ורבה בו. ובעיקר, כתוב שהגאולה היא נמשלת למים. מלאה הארץ דעה את השם כמים לים מכסים. אני פעם, כשנתקלתי בזה פעם ראשונה, מאוד שמחתי. למה? שכשיחזקאל מתאר את ה את את המרכבה שהוא רואה בשמיים, מראה מה שנקרא מעשה מרכבה, אז כתוב שהוא שומע קול רעש גדול. אנחנו מזכירים את זה בתפילה, נכון? שמזכירים את קדוש וברוך, איזה רעש הוא שמע? כתוב, וישמע את כל כנפיהם ככל מים רבים, ככל שדי בלכתם. זאת אומרת, הקול של השכינה, איזה קול זה? כמו הנחלים שאתם רואים. שומעים את הנחלים, שומעים את הגשם, שומעים כל מים רבים. זה כל השם, כל השם על המים. אל הכבוד יראים, השם על מים רבים. אומר לך יחזקאל, אומר לך דוד המלך, זה הקול של השכינה. תקשיב, אולי תזכה, תשמע פעם.
תתרגל לשמוע. קול של חיים. קול של שפע חיים שיורד לעולם. שפע חיים שממנו צומחים, צומח הכל. כל העצים, כל הפרחוי, כל הפרחים. אפילו החממות, בסוף זה מהגשם הזה. הכל זה משם. כל בעלי החיים, כל הבשר שאתה אוכל, כל האוויר שאתה נושם. זה הכל מהגשם. אילולי הגשמים, אילולי הצמחים, לא היה לך חמצן ואוויר. לא היה לך, לא היה בשר לאכול, לא היה פירות, לא היה ירקות, לא היה מים וברזים. אנחנו חיים פה ברוך השם בשפע. השכנים שלנו, יש להם שעה ביום ברז מים פתוח. ירדן, סוריה, מצרים. לא מכירים את הפינוקים שלנו, פותחים את המקלחת, מתקלחים. על כל מקלחת צריך לומר תודה רבה. על כל כוס מים צריך לומר תודה רבה. על כל טיפה וטיפה צריך לומר תודה רבה. לא רק טיפה וטיפה, גם טיפה שתפסה של המקלחת. כי אנחנו ברוך השם זוכים. אבל הכי חשוב להבין שזה כל השם. כל השם שהוא כמו כל מים רבים. ולכן ההודעה היא כל כך משמעותית וכל כך גדולה, כי הגילוי הזה של הגשמים זה גילוי של אהבת השם. יש לזה גם ביטוי הלכתי מאוד מעניין. אנחנו יודעים שיש שלוש סוגים של הודעה לגשמים. יש הודעה פשוטה, שאתה מברך כל יום אתה מודה, ירד לך גשם, אתה אומר משיב הרוח ומוריד הגשם, כבר דיברנו על זה לפני חודשיים. יש הודעה של הצעת גשמים שהזכרנו אותה עכשיו, ממתי מברכים על הגשמים, שצריך את הנקת קלה, הזכרנו זה עכשיו. יש הודעה של שהחיינו, של הטוב האמיתי, שנדבר עליה עוד מעט, ויש הודעה של הלל הגדול. הגמרא אומרת, היו מתענים על הגשמים. כמה ונענו, כמה ירדו ויהיו פוסקים מן התענית, אומרת הגמרא, משיכנסו בעומק הארץ החרבה, טפח. ובאדמה בינונית שני טפחים, ובאדמה עבודה וחרושה, שלושה טפחים. זה כמות הגשמים שאיתם מפסיקים תעניות. כן? ומה אומרים? הלל הגדול, שזה הודו להשם כי טוב, כי הלל חסדו, שאנחנו אומרים אותו בשבת בפסוקי דה זמרה. אומרת הגמרא, מתי אומרים את הלל הגדול? אם קבעו תענית ביום יום שני, וירדו גשמים ביום ראשון, אומרת הגמרא, לא אומרים הלל הגדול. קבעו ביום שני וירדו ביום שלישי, גם לא אומרים הלל הגדול. למה? כי הגשם שיורד הוא ביטוי של צורך גופני ולא של אהבת השם. נכון ביקשת, נכון ירדו לך גשמים, אתה יכול להיות מבסוט וזה בסדר, אבל זה לא גילוי אהבה. גילוי אהבה זה כשאתה אומר משיב הרוח, נושבת רוח. אמרת מוריד הגשם, יורדת גשם, יורד הגשם. זה ביטוי של אהבה, כן? כך כתוב בגמרא, מעשה בשמואל הקטן שגזר תנית וידו גשמים, קודם הנץ החמה. סבורים היו העם לומר שבחו של ציבור. הנה, גזרנו תענית, עוד לפני שהתחלנו, לפני הנץ החמה, ירד גשם. אמר להם שמואל הקטן, זה לא סימן ברכה. משל למה הדבר דומה? לאדם שביקש מן המלך דבר, אמר המלך, תנו לו בבוקשו מיד ולא ישמע את קולו. כך מזכירה הגמרא בתנית נף קפי. שוב אומרת הגמרא, שוב פעם גזר תענית, שנה אחרת, ירדו גשמים לאחר שקיעת החמה. כסבורים העם, שזה שבחו של ציבור, נשמע תפילתם. אמר להם שמואל הקטן, זה לא העניין. למה הדבר דומה? לעבד שביקש פרס מרבו, ביקש איזה דבר מהאדון שלו, אמר להם, אמתינו עד שיתמקמק ויצטער, ואחר כך תנו לו. שואלת הגמרא, לפי דעת שמואל הקטן, מה זה שבחו של ציבור? אומרת הגמרא שאומרים משיב הרוח ונושב הרוח, מוריד הגשם ויורד גשם, זה בדיוק העניין של חתן וכלה. זה דוגמה של גשמים שיורדים מתוך אהבה. אני אומר את הדברים האלה כדי שאנחנו נבין בתוכנו ששפע הגשמים שירד, נכון לא ירד בתענית, ברוך השם לא זקקנו ולא נצרכנו לכך. אבל כן ירדו גשמים של מודים, שהגמרא אומרת שזה כמו חתן לקראת כלה.
זה לא כמו חתן, זה כמו גדוד חתנים, גדוד קלות. כל כך שפע גדול שגשמים ירדו. שזה מחייב, לא מחייב, רומז לנו, מעורר אותנו, דופק על דלתותינו. כל דודי דופק, להתעורר ולהגיד תודה להשם יתברך בכל הלב ובכל הנשמה. יש בגמרא כל כך הרבה רמזים לדבר הזה, שגשמים זה ממש כמו סוג של חתן וקלה. נקרא לכם את לשון הגמרא. אומרת הגמרא, נאמרה עצירה בגשמים ונאמרה עצירה באישה. נאמרה לידה באישה ונאמרה לידה בגשמים. איך? בגשמים כתיב, כי כאשר ירד הגשם והשלג מן השמיים, ושמה לא ישוב, כי היא מרווה את הארץ והולידה, והולידה והיא צמיחה, והולידה זה כמו לידה, כמו, ונתן זרע לזרוע ולחם לאוכל. אז אם כן, נאמרה לידה בגשמים, וכן נאמר פקידה באישה, דכתיב, והשם פקד את שרה, דכתיב, לגשמים פקדת הארץ ותשוקקיה, רבת תאשרנה, פלג אלוהים עלי מים. זאת אומרת, הגשמים הם למעשה כמו פקידה, כמו לידה, זה כמו חתן וקלה, מי שיצא חתן לקראת קלה. אומר רבי יוסף חיים בעל הבן ישחי, דבר מעניין, למה הגמרא משווה אותם? שאם ראינו את רצון להשפיע גשמים, נכון להתפלל באותה שעה על אישה גם כן, וכן להפך. כמו שאצל שרה כתוב שנפקדה שרה, נפקדו הרבה הקרות איתה, הרבה חרשים התפקחו, הרבה סומים נפתחו, הרבה שוטים נשתפו. אותו דבר, כשיורדים גשמים, אתה נמצא בעת רצון, וזה הזמן הנכון והראוי והמתאים לבקש מהקדוש ברוך הוא על הקרות, על תפילות, על חולים, על הכל. זה עת רצון, הקדוש ברוך הוא מאיר פנים. חתן לקראת קלה, תבקש הקלה משהו, מה יגיד לחתן? קחי כפול, נכון? אז זה הזמן. וגם הגאולה נקראת בלשון פקידה. אז אם הגאולה נקראת בלשון פקידה, פקוד פקדתי אתכם, פקוד יפקוד אלוהים אתכם, אז זה גם הזמן להתפלל לגאולה. וזה מה שהגמרא אומרת, שביום שיורדים גשמים, אמר רבי הושעיה, הגדול יום גשמים, שאפילו ישועה פרה ורבה בו, שנאמר תפתח ארץ ויפרו ישע. להבחין כמה אהבה יש בגשמים, זה דבר מעניין. אני זוכר שדיברתי על זה פעם עם אבא עליו השלום, דבר מופלא. מי שלומד את הסוגיה בגמרא, מסכת תענית, כל הלכות גשמים, רואה שבאמת מעיקר הדין, אין הבדל בין ארץ ישראל לחוץ לארץ. בין בארץ, בין בחוץ לארץ, צריכים להתפלל על הגשמים. אבל כבר הבית יוסף מפיו בשם הרשב"א, אומר שמעולם לא ראינו מישהו שעשה תפילה על גשמים בחוץ לארץ. רשב"א, בית יוסף, מאות שנים, נכון? גם כתוב ככה הנודע ביהודה, אין נוהגים במדינות אלה, הכוונה באירופה, לעשות בעצירת גשמים, י' ג' תעניות, לא עושים ככה. גם כשהוא כותב מערה בן חביב, בשוט, סימן וב, ואגם דמילתא כדנה, ארץ ישראל וחוץ לארץ שווים כהדדה. מכל מקום, בחוץ לארץ, לאו סדנה דאר אחד הוא. הוא מסביר בעריכות, ולכן הוא אומר, מכיוון שלא שוו בשיעוריהם בכל המקומות שבחוץ לארץ, ישבו רבנן מידותיהם, דאין תענית ציבור בחוץ לארץ. הסברות, מבחינה הלכתית, הן סברות חלשות, אבל מי חתום עליהן? גדולי הפוסקים. הבית יוסף, הרשב"א, הנודע ביהודה, מהרב בן חביב, זה גדולי הגדולים, הענקי הענקים. הם אומרים לך, אין. לא מצינו, לא ראינו, לא עושים. למה לא עושים? זה לא במקרה. על זה נאמר, ישראל הם אינם נביאים, בני נביאים הם. כי באמת, כשהתורה מדברת על גשמים, היא אומרת לך, דל לך, גשם בארץ ישראל, זה לא כמו גשם בחוץ לארץ.
גשם בארץ ישראל זה מתנת שמיים, זה אהבת השם. גשם מחוץ לארץ זה טבע. אלוקים יצר בטבע, בבריאת העולם, לא רק מקיים את העולם, לא רק יברא את העולם, אלא גם מקיים אותו. השם צורי גם יצר אותו וגם מחיה אותו כל הזמן. המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. אז איך הוא מחדש מעשה בראשית? הוא מוריד גשמים והעולם מתחדש כל הזמן. זה חוק שם בל יעבור. יש חוק אלוקים קבע, זה חוקיות של עולם זה, אבל זה מציאות אחת. זה מציאות אחת של גשמים שבחוץ לארץ. אבל אומרת הגמרא, התורה אומרת, ארץ ישראל זה לא כמו מצרים. שם במצרים, יש לך, השקיטה ברק לך כגן הירק, ופה בארץ ישראל, אתה צריך להסתכל לשמיים, למטר השמיים תשתה מים. זה מה שהתורה אומרת. כי הארץ אשר אתה בשמה לרשתה לו כארץ מצרים היא, אשר יצאתם משם, אשר תזרע את זרחה, והשקיטה ברק לך כגן הירק, והארץ אשר אתם עוברים שמה לרשתה, ארץ ערים ובקעות, למטר השמיים תשתה מים, ומתוך כך אתה מתבונן ויודע, ארץ אשר השם אלוקיך דורש אותה תמיד, עיני השם אלוקיך בא מראשית שנה ועד אחרית שנה. זאת אומרת, זה המיוחד שבארץ ישראל, ולכן שורת הפוסקים שהבאתי קודם אומרת, בחוץ לארץ לא עושים תפילות גשמים. אבל זה ש-1900 שנה לא חשנו בכל טיפה את אהבת השם, זה לא אומר שאנחנו צריכים להמשיך עם זה. זה נכון שכך נהגו, כי כך חיינו בחרף השם בכם ויצר את השמיים. חיינו בחרון אף, בריחוק מהקדוש ברוך הוא. אנחנו פה עכשיו בארץ כדי להיות בדבקות עם הקדוש ברוך הוא. להיות בקשר עם הקדוש ברוך הוא, להיות איתו בשמחה גדולה. אני אומר את הדברים האלה כי זה מאוד חשוב, שאנחנו צריכים להרבות בהודעה לגשמים. זה שירדו גשמים, זה לא עבר. זה לא עבר, זה לא סיפור שעבר. זה כל מקום, בכל ישיבה, בכל בית כנסת, כמו שעושים תענית שובבים. החיוב לעשות הודעה לגשמים זה פי אלף מתענית שובבים. שבכל מקום נרגיל את עצמנו, בכל בית כנסת, בכל קהילה, יעשו יום אחד עם אנשים, עם הילדים, עם מבוגרים, ביחד, יעשו, לא, מספיק דרכים איך להודות לגשמים. יש מספיק מזמורי תהילים, נשמת קולך, יש הרבה דרכים. אני אומר, החיוב הוא חיוב גדול. אם לא היה, היינו מתפללים, היינו בוכים, היינו מרגישים את הצער. יש חובה גם להודות. אמרנו שיש כמה סוגי הודעות על הגשמים, אחת מהם זה מה שכתוב במשנה. המשנה במסכת ברכות אומרת שעל הגשמים ועל בשורות טובות אומרים ברוך הטוב האמיתי. והגמרא מביאה 5 דוגמאות להגיד לנו כלל בסיסי. אומרת הגמרא, כלל בסיסי, הטוב והאמיתי מברכים כשזה טוב לך וטוב לאחרים. הדוגמה המפורסמת שכולם מכירים זה כשמברכים על יין, יין משובח. מתי אתה מברך על יין משובח? אומרת הגמרא, כשאתה יושב עם בני חבורה, אז טוב לך וטוב גם לאחרים. לכן לברך הטוב והמיטיב. ועוד אומרת הגמרא, קצרו של דבר, על שלו הוא אומר ברוך שהחיינו וקיימנו, על שלו ושל חברו אומר ברוך הטוב והמיטיב. וכך אומרת הגמרא, קנה בית חדש, אומר שהחיינו, הוא ואחרים, הטוב והמיטיב. קראת הגמרא, כל הדוגמאות, זה 5 דוגמאות הגמרא מביאה את הכלל הזה, שזה הכלל. אז מכאן שואלים, למה הגמרא אומרת שעל גשם מברכים הטוב והמיטיב? אולי תברך שהחיינו. באמת, הראש כותב, אומר על גשם תמיד מברכים הטוב והמיטיב. למה? הוא אומר תמיד גשם הוא טוב, הוא טוב לכולם. כן? שטובת הגשמים היא לכל בעלי השדות, ולכן הגשמים תמיד מברכים הטוב והאמיתי. אבל יש דעה אחרת שאומרת שרק שיש לו שותפות בשדה עם חברו מברך הטוב והאמיתי.
וככה נפסק בריף וברמב״ם. ובאמת, לשון הגמרא והמשנה היא לכאורה כמו דעת הראש, אבל הלכה לא נפסקה כמותו. למה אני אומר את הדברים האלה? כי יש כאלה ששואלים ואומרים, האם בדורנו צריך לברך הטוב האמיתי כשיש לך מתקני התפלה? אז אין ספק שבברכה שאתה מברך, אתה לא מברך רק על עצמך. כשאתה פותח את הברז ויש לך מים, ואתה באופן אישי לא מרגיש את צער הבצורת, זה קצת מוכן דקטנות. הרי הברכה שאתה מתפלל היא על הכל. הראיה, שכשאנחנו אומרים, הודעה על גשמים, אנחנו אומרים נשמת כל חי. מודים אנחנו לך, השם לכל, על כל טיפה וטיפה שהורדת לנו, ואילו אפילו מלא שירה קיים, ואומרים את נשמת כל חי. למה נשמת כל חי? אומר רבת יוסף בשם רבנו מנוח, מפני שבסיבת הרעב, בני אדם יוצאים אל הסתם ולשפוך דם נקי, וכן בסיבת הרעב חולאים באים לעולם, לכך תקנו לומר, מחרב הצלתנו, מדבר מלטתנו, ומחולאים רעים ורבים דיליתנו. זאת אומרת, הגשם זה לא רק, יש לך מים בברז, אין לך מים בברז, יש לך מים בבור, אין לך מים בבור. הגשם הוא מרפא מחולאים, הגשם הוא מציל מחרב, הוא מציל משוד. אני פעם הייתי בברזיל, ראיתי שבברזיל יש שם אנשים שחיים טוב, יש להם הכל בסדר, אבל כל הבתים עם גדרות מסביב. שאלתי אותה, למה בגדרות מסביב? אמרו לי, נכון, יש פה איזה 5% או 10% שחיים טוב, אבל 95% חיים רע. ואין להם ממה לחיות, ומה להם מה להתפרנס, והם פודדים ברחובות. אז כשיש לך אחד בצמצום כלכלי, אז כולם סובלים ממנו. וכשלא יורד גשם, אתה אומר, גם אם לך יש במים ברז, בברז מים, גם אם לך יש שפע, אבל אם לאחרים אין, זה בסוף עלול לפגוע בכל אחד ואחד. לכן אנחנו בנשמת קולך אומרים, כל הבריאה מודה עליך לקדוש ברוך הוא. גם הציפורים נהנים מהגשם. נכון, הם לא נהנים מהתפלה. תתפילו מים, לא נהנים. אבל כל הציפורים, כל העצים נהנים מהגשם. כל בעלי החיים נהנים מן הגשם. כל הפרות שמסתובבות יש להם מראה נהנות מהגשם. כל המציאות כולה נהנית. ולכן הגמרא אומרת שעל גשמים מברכים הטוב והמטיב, מכיוון שזה לא רק טוב לך, זה טוב לנשמת כל חי, לרוח כל בשר, זה טוב לכולם, זה טוב לעניים וטוב לעשירים וטוב לציבור כולו. אז נכון, נכון, למרות שבאמת להלכה אנחנו פוסקים שחלק מברכים שהחיינו, חלק מברכים הטוב והמטיב, יש לו שדה לעצמו ואיך שהחיינו, יש לו משותפות ואיך הטוב והמטיב, נכון. אבל גם זה כמעט לא שייך, למה? כי אדם יש לו שדה ונשוי, הוא ואשתו כבר אומר הטוב האמיתיב. לכן המשנה אומרת, בפשט, הגשמים אומרים הטוב האמיתיב. כי בפשט של הגשמים זה מביא טובה לכולם. ולכן כשאדם מודה על גשמים, הוא צריך להמיד להודות לא רק בשם עצמו. בשם כלל הציבור, בשם כלל בעלי החיים. אין להם פה להודות, יש לך פה בשבילהם. של כל הציפורים, של כל בעלי, של הכל, של כולם אתה מודה ומשבח לקדוש ברוך הוא. וזה דבר חשוב. יש חכם אחד היה בירושלים, קראו לו בעל המזבח אדמה. הוא כותב שבירושלים היו גוזרים תעניות גשמים, גם אם יחסרו מהשתייה, ואתה יכול להשיג אותם, רק המחיר טיפה יותר יקר יעלה. על זה לבד אומר הרב מיוחס בספרו מזבח אדמה, היו גוזרים תעניות גשמים. זאת אומרת, גם אם לי יש מספיק ואני יכול לקנות, יש לאחרים אין מספיק, או שהמחיר עלה,
הגמרא אומרת שכשהמחירים עולים, גוזרים תענית, כן? אז גם אם מחיר המים עולה, למרות שהגמרא לא דיברה על זה, על זה גוזרים תענית. וזה דבר שצריך באמת לשים אליו לב, כמה זה חשוב. אני זוכר שלפני כמה שנים נתנו שיעור על הדבר הזה, ואחר כך הייתה השריפה בכרמל. שכל המומחים אמרו, נכון, היו שם כמה ערבים ששחקו באש ונשרף הכרמל, אבל מאיפה זה התחיל? זה שלא היה, לא ירדו גשמים. שמחנו על ההתפלה, אבל העצים התייבשו. אולי לא הרגשנו את הכאב שלהם. בא גפרור אחד, הציץ את הכל. ובסוף גם אנשים שילמו על זה בחיים שלהם. ובאו כל מיני רשעים, וניצלו את ההזדמנות, וזרקו גפרור פה, גפרור שם, כמה נזקים נגרמו מזה. אני זוכר, הסתובבתי בכמה מקומות, לחזק אנשים שהיו, סבלו, נשרף להם הבית, נשרף להם כל הרכוש. אנחנו, הקדוש ברוך הוא זימן לנו להבין, אולי, רמז, תתבונן, אל תגיד, יש גשם, יש מים בברז, שלום. זה לא מספיק. תרגיש גם את הצער של כל העצים האחרים שאין להם מים. הם לא יכולים, העצים בכרמל לא נהנים מההתפלה. הם למטר השנה הם תשתה מים. לכן אנחנו צריכים להתפלל גם עליהם. כי אם הם לא היו טוב, אז גם אנחנו בסוף סובלים. הכל מחובר. היה השם המלך ביום הוא יהיה השם אחד ושמו אחד. כל הבריאה כולה לעובדו שכם אחד. עד כאן דיברנו על הגשמים. יש כנרת. יש, הרדב"ז כותב, הרדב"ז כידוע היה בדור של רבי יוסף קארו, יש לו שוט, היה במצרים, אחר כך עלה לארץ ישראל, גר בצפת, מורה בעלה ושלום היה אומר, אתה רוצה להבין מזה הרדב"ז? זכור משפט אחד, בבית הדין של רבי יוסף קארו הוא היה אב בדין. סגרנו, נכון? מה אתה יכול לומר אחרי זה? בבית דין של רבי יוסף קארו הוא אב בדין, אמרת הכל. זה היה הרדב"ז. הוא כותב, מביא זה המשנה ברורה, הרואה נילוס כשהוא קטן, וחוזר ורואהו בזמן שהוא גדול, ושמח בראייתו, מברך שהחיינו. אף דאין לו קרקע. כיוון שהוא בא מזמן לזמן והוא נהנה ושמח בראייתו, לא גרם מאדם הרואה את חברו ושמח בראייתו דברך שהחיינו. כך מביא המשנה ברורה בשם הרדב"ז. הגיוני? כן? אז אם כן, מה יהיה הדין למי שרואה את הכנרת? פחות? אדם היה בכנרת, ראה אותה בשפלותה. בא לשם עכשיו, ראה אותה, השתבח שמו. לפי דעת הרדב"ז, צריך לברך שהחיינו. אפילו מי שאין לו אדמה. אומר, לא גרה עם מי שלא ראה את חברו 30 יום, וראה אותו שמברך שהחיינו. כן? מוסיף הרדב"ז ואומר, ולא רק מי שרואה את הנילוס בעצמו, אלא גם מי שרואה את התעלות. בזמן הרדב"ז עוד לא המציאו את הטפטפות, ולא את הסכר הסואן, ולא את שיטות ההשקיה של ימינו. וכדי להשקות, הם היו חופרים תעלות מהנילוס, כשנילוס היה עולה, אז התעלות היו מתמלאות, וכך היו מגיע המים לכל השדות, כן? אז הוא אומר, אם אדם לא ראה את הנילוס, אבל ראה את התעלה מתמלאת. עצם זה שהוא ראה את התעלה מתמלאת, זה ממלא את ליבו שמחה, ומברך שהחיינו. אז הוא אומר, גם אלה יברכו על עליית המים בתעלה. אבל אם הוא ברך, אם הוא ברך פעם אחת כשורת הנילוס, לא יברך כשורת התעלה. זאת אומרת, פעם אחת יש לך אפשרות, לא כל אחד. והוא אומר, במה זה שונה מאדם שמברך על פרי שהחיינו. אז אם אדם יש לו בשדה, בחצר עץ שסק, או תאנה, והוא רואה את הפירות מתחילים להתבשל, ולאט לאט עולים, ולאט לאט עולים, כן? למה הוא מברך שהחיינו?
ולמה בנילוס, מי שרואה את העלייה האיטית, לא מברך שהחיינו, רק אם הוא רואה את שתי הקצוות, ראה אותו בשפלותו וראה אותו בברכתו. זאת אומרת, אם אדם טבריאני נמצא בטבריה ורואה כל יום את הכנרת עולה קצת, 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 לא מברך שהחיינו, כי הוא לא, אין לו את ההבחנה בין הקצה הרק לבין המציאות שבה הכנרת מלאה. אבל אם אדם, אז הוא אומר, למה אדם מברך על פרי שהחיינו גם כשהוא רואה אותו מתפתח לאט לאט, ואילו בנילוס או בכנרת, אם הוא רואה אותה עולה לאט לאט, הוא לא מברך, כי בכנרת, כשהיא עולה לאט לאט, היא כל פעם ראויה לשימוש. אז אתה לא רואה את השינוי. אתה לא מרגיש את המעבר ככה מקצה לקצה לברך עליו שהחיינו. כמו שאתה רואה את חברך יום יום, שאתה לא מברך עליו שהחיינו. מתי אתה מברך עליו? כשאתה עבר 30 יום ואתה לא רואה אותו, אז אתה מברך שהחיינו. הוא אומר, גם פה אותו דבר. בפרי הוא לא ראוי לאכילה. יום אחד הוא נהיה ראוי לאכילה, אתה יכול לברך עליו שהחיינו. אבל בנילוס שעולה לאט לאט, הוא ראוי כל יום לשימוש. או בכנרת שעולה לאט לאט, הוא ראוי כל יום לשימוש. רק אם אתה בא מחוץ לטבריה, או מחוץ לגליל, ואתה רואה פתאום את הכנרת בשיאה, אז אתה יכול לברך עליו ברכת שהחיינו. אמרנו שנדבר על מי שמקבל תמונות בוואטסאפ ומראים לו את הנחלים שהם מלאים. האם על זה צריך לברך? אם כשאדם שומע ברדיו, שומע, מספרים לו, הייתי, מי בא, חבר שלו מספר, תשמע, הייתי בגולן, ראיתי שפע גדול של מים, שיטפונות, מברכים או לא מברכים? האם כשאדם רואה, או רק מברך, או גם כשאדם שומע מברך? אז בגמרא, יש בדיון הזה על הגמרא שכתוב של בשורות טובות ועל הגשמים מברכים הטוב והמטיב, מקשה הגמרא ואומרת, מה ההבדל בין מודים אנחנו לך לבין על כל טיפה וטיפה לבין ברכת הטוב והמטיב, והגמרא מביאה כמה תירוצים, הזכרנו אותם קודם, אחד מהתירוצים שהגמרא אומרת שמי שרואה, מברך מודים אנחנו לך, ומי ששומע מברך הטוב והמטיב. אבל זה תירוץ אחד בתוך שלושה תירוצים. ובפוסקים יש שאלה ואומרים, האם התירוץ הזה זה תירוץ נדחה, או תירוץ שקיים? אומר הרשב"א, ודבריו מובאים ברמה, שמי ששומע שירדו גשמים מברך הטוב והמטיב. כן? הסבירו את דבריו רק במי שיש לו שדה. אבל הרעיון הוא שלא צריך דווקא לראות, אלא גם בשמיעה, שהרי גם על שמועות טובות מברכים. אדם מברכים לו, מספרים לו שנולד לו בן, הוא לא צריך לראות אותו, הוא רק שומע. מבשרים לו בשורה טובה, אמרו לו, זכית בפייס. הוא עוד לא קיבל את הצ'ק מ... איך קוראים לה? אריאלה, זה שמחלק את הצ'קים. הוא רק אמרו לו, בישרו לו בטלפון. אם יבשרו לכם בטלפון, שזכיתם, תזכרו מה לברך. מה? איך תדעו? מה, איך תזכו אם לא תדעו? הנה, תלמדו עכשיו. אם מבשרים לכם שזכיתם בפייס, זה טוב רק לכם, אתם מברכים שהחיינו. זה טוב לכם ולאחרים, מה אתם מברכים? הטוב האמיתי. ברור, כן? מסתומק שתזכו, זה טוב וגם לא רק לכם, טוב לאישה, טוב לילדים, טוב לכולם, אז זה הברכה שהם מברכים. למרות שזה רק בשורה, אבל הלכה, המשנה אמרה, על בשורות טובות מברכים הטוב האמיתי, בשורות זה שמיעה, שמעת, בישרו לך, בישרו לך ושמעת, תברך הטוב האמיתי, אתה מסופק, אתה חייב לומר תודה להשם אפילו בלשון פשוטה, וזה דבר שהזכרנו אותו כבר בעבר, ואני רוצה להזכיר אותו עכשיו. הגמרא בירושלמי אומרת, שרבי יהודה בר יחזקאל סיפר על אבא שלו, שהיה אומר, היה אומר על גשמים, התגדל והתקדש,
והתברך והתרומם שמך מלכנו על כל טיפה וטיפה שאתה מוריד לנו, שאת ממניעם זו מזו. פירוש, הגמרא מסבירה שהגשמים, יש בהם פלא עצום, אני פעם קראתי על זה איזה מאמר, שאומר שממטרות הטובות, הן מצליחות להגיע ל-60 או 70 אחוז פיזור של הגשם. אני אומר, אמרו לי, הגשם מפוזר בצורה אופטימלית, והטיפות לא נוגעות אחת בשנייה, ואז זה מפוזר בצורה נכונה, הכי טוב לאדמה. ממטרות הכי משוכללות, תפטפות הכי משוכללות, הן יכולות להגיע ל-60, 70 אחוז, ישחררו אותם 80 אחוז. זה מה שאומר רבי דובר יחזקאל, שהיה מודל הקדוש ברוך הוא, לא הטוב האמיתי, לא שהחיינו, בלשון שלו, התגדל והתקדש והתברך והתרומם שמך מלכנו על כל טיפה וטיפה שאתה מוריד לנו, שאת ממניעם זו מזו, שאתה דואג שלא ייפגשו אחד עם השנייה, וכל אחד ירד בצורה נכונה. וזה דבר שהוא דבר מאוד משמעותי. יש, גמר מספר את רבי יוסי בר יעקב, שפגש את חברו, את רבי יודן, ותוך כדי פגישה יורד גשם, ואחד שומע את חברו מברך ואומר, 1,000 וריבי רבבן חייבים להודות לשמך מלכנו על כל טיפה וטיפה שאת מוריד לנו, שאת גומל טובה לחייבים. פירוש, יש פה הודעה, גם כן בשני ההודעות שאתם רואים כתוב על כל טיפה וטיפה, גם הלשון שהיא קצת דומה לנשמת כל חי, 1,000 וריבי רבבן, כן? שאת גומל טובה לחייבים, פירוש, שיש פסוק אומר, טוב השם לכל ורחמיו על כל מעשיו, ואני זוכר שהרב תמיד היה מזכיר ואומר, מה שכתוב בגמרא, למה אומרים אשרי יושב ביתך, שיש בו גם א' ב' וגם יש בו פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון. ויש שואלים, למה לא אומרים, הללויה עודי השם בכל לבב, שגם יש בו א' ב' וגם יש בו טרף עתן ליראיו. אז אומר שם הרשי, והרב היה תמיד מדגיש את זה, שבאשרי שבתך לא כתוב רק יראיו, טרף עתן ליראיו, יזכור עולם בריתו. יש בו שבח יותר גדול. מה יותר גדול? שמסביע לכל חי רצון. יש בו הכנת מזון, שבח הכנת מזון לכל חי. שכשהקדוש הוא נותן לכולם, לא רק לצדיקים, אלא גם לחייבים, זאת מעלה הרבה יותר גדולה. לכן, כשהיה מודה, היו רבי יוסי ורבי יהודה נפגשו, ההודעה שלהם זה שאתה גומל טובה לחייבים. הנה אנחנו רואים שכל אחד מודה באופן שלו. זה מודה באופן הזה, זה מודה באופן אחר. למה הודו בלשון הזאתי? מכיוון שלא תמיד אתה יודע, אפשר לברך, אי אפשר לברך, אתה מסופק, לא מכיר טוב את ההלכה. תגיד תודה בלשון שלך. אבל תגיד תודה לא רק בשם עצמך. 1,000 וריבי רבבן חייבים להודות לך. הם לא מודים, אני מודה בשמם. כן? על כל, התגדל והתקדש והתרומם, והתברך והתרומם שמך מלכנו. זה... כף החיים כותב, בשם מלכת, בשם מהרם גלנטי, שפעם אחת היה להם שפע של גשמים, ועשו מעמד של הודעה לגשמים. וכך כתוב שמה, וכן אני נוהג ומתחיל בנשמת כל חי, ואומר לך דומיה תהילה אלוהים בציון ולך ישולם נדר. ואחר כך אומרים, מזמור קוף ממזיין, הללויה כי טוב זמרה אלוהינו, כי נעים נווה תהילה, שם כתוב, אומרים את זה בפסוקת הזמרה, המחסה שמיים באבים, המכין לארץ מטר, המצמיח הרים חציר, נותן לי ואימה לחמה לבני עורב אשר יקראו, שכשהקדוש ברוך הוא מכין את העננים, הוא מכין אותם במרחק של 10,000 קילומטרים מארץ ישראל. וכדי להכין אותם, הוא ברא את האוקיינוס.
וכדי שהמים יעלו מהאוקיינוס לעננים, הוא ברא את השמש. ובלעדיה כל התהליך לא יכול לעבוד בכלל. אז כשיש לך גשם שיורד, אתה צריך לדעת שבשביל הגשם הזה, השמש עובדת, האוקיינוס עובד, במרחק 10,000 קילומטרים ממך, כבר הקדוש ברוך הוא מכין לך את העננים, והוא משיב רוחות מהקוטב הצפוני, כדי שיהיה קור מספיק, והעננים האלה יוכלו להוריד גשם. יש פה אופרציה שלמה, שכל היקום מתאמץ בשבילך שירד לך גשם. לכן אתה אומר במזמור הזה של קמ"ז, שהקדוש ברוך הוא מכין לארץ מטר, המכסה שמיים ואבים, המכין לארץ מטר, המצמיח הרים חציר, בסוף מה נותן לבהמה לחמה לבני הוריו אשר יקראו. שבחי ירופלים את השם, הללי אלוהיך ציון, כי חיזק בריחי שעריך, ברך בנייך בקבך, השם גבולך שלום, חלב חיתי מזביח. ירושלים במיוחד, ארץ ישראל במיוחד, עם ישראל במיוחד בארץ ישראל. יש לו עניין מיוחד לשבח לקדוש ברוך הוא על כל פרוסת לחם שהוא אוכל, על כל טיפת מים שהוא שותה, על כל כוס חלב שהוא שותה. אז הוא כותב שמה, אחר כך היינו אומרים, שיר המעלות, בשוב השם שיבת ציון היינו כחולמים, איך הפסוק אומר, הזורים בדמעה ברינה יקצרו, הלוך ילך, זה המזמור הזה, ואחר כך היינו מקדיש שיש שלמה בקהל רב, כך כותב כף החיים, בסימן רש כף א', את הנוסח הזה או נוסח אחר, יש חובה עלינו לעשות בכל מקום ומקום. כי כבר הרב היה אומר, והזכרנו את זה כמה פעמים, ההלכה אומרת שכשהיה תענית וירדו גשמים, אומרים את המזמור, הלל הגדול, שזה הודו להשם כי טוב, כאילו עולם חסדו. והפירוש שלו, כשאתה מודה לקדוש ברוך הוא כי טוב, אתה זוכה אחר כך, והקדוש ברוך הוא מביא חסד לעולם חסדו. וחלילה כשאדם לא מודה, אז אנחנו מכירים את הסיפור של חזקיה. לכן הלל הגדול הוא בא לומר, אתה אומר הלל, אתה פותח שערים. אתה אומר הלל, אתה זוכה לפתוח שערים למעלה. לא רק כמו בשירת הים למטה, אלא כמו שהגמרא אומרת, כמו שאומר רבן ישחי, כמו יתרו שאומר ברוך השם, זה משפיע בעולמות העליונים, יש ברכה מהאין סוף ברוך הוא. שכשאתה מודה לקדוש ברוך הוא, זה פותח שערים. ולכן, גם אם אנחנו לא תמיד יודעים אם לברך, או בנוסח הזה, או בנוסח, אפילו אתה מקבל הודעה, תמונה, סרטון, תגיד תודה לך, השם יתברך. תאמר את זה במילים שלך. אתה שומע, אתה שומע, שמעת בשורות טובות, תודה לך, השם יתברך. תאמר את המילים שלך. תאמר את זה בשם עצמך, בשם המשפחה, בשם, תאמר תודה, כיוון שהתודה אותי, תודה יש לה ערך עצום וערך גדול. אנחנו מזכירים את זה, כי ברוך השם, כמו שהרב עליו השלום היה רגיל לומר, כל הודעה שאנחנו מודים, גם אם אתה רק לומד את ההלכה, נברא מלאך שקוראים לו תודה רבה. והמלאך הזה הוא זה שאנחנו שומעים, הוא מעורר אותנו בסופו של דבר, לקיים את ההלכה הזאת כדבי, ואנחנו היום רק באמצע החורף. נכון, ט"ו בשבט יצאו רוב גשמי שנה, אבל זה לא חייב להיות, יכול שתקבל בחצי השני יותר. כן, יהי רצון שהקדוש ברוך הוא ישפיע שפע גדול של ברכה ושל אהבה וחיבה לנו, לכל ישראל אחינו, וכן יהי רצון ונאמר אמן. אני רוצה להקדיש את השיעור הזה לרפואת יהודה דוב בן יוכבד, ולהבדיל לעילוי נשמת הרבנית חנה אשת חכם מנחם מנשה, רחל בת שרה, רחל בת מיסה, רוח השם שלכם בגן עדן, וכן יהי רצון ונאמר אמן. רבי חניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה מזוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר.
שניות, יש מבצע מיוחד לכבוד ט"ו בשבט, אומנם הוא כבר עבר, אבל הספר המפורסם של הרב, כן, הנבואה, שהוא ספר מאוד יפה, מביא דברים מאוד יפים, כן, מי שרוצה לקחת אותו, זה ב-70 שקל, במבצע עכשיו בחוץ. מה זה? כך יש פה שתי קבוצות, ככה זה? היה איש חסד גדול והביא מאות של משפחות. נראה לי מצוקה, ואחרי התקפה על המגזל, יש אחרי תומים. בחור יפגעי תום, נרגל, כל יפגעי תום, כמה תומים. שלום ולכם, אלף אלפי פעמים.